דני רופ, שלום. אהלן, אלכס. טוב, הנה הקרמל, הקרמל הגיע. צריך להגיד, בבוקר, כן, אתה עושה את התנועה, בבוקר, איכשהו עם המזל שלי, טרח, כל הגשם היה עליי, עכשיו קצת רגיעה, אבל זה ממש לא התחיל כמו שצפינו, בשעות הקרובות זה ימשיך יותר. קודם כל, מה זה צפינו? אם שומעים לחזאים ומדברים חזאים, אז היו מקשיבים על נואנסים הקטנים שמערכת הגשם הזו, קרמל, תגיע לסיעה היום אחר הצהריים, ובבוקר זה רק מתפתח עלינו. זה לא שהולך להיות דרמה מאוד גדולה. תשמע, אני שמעתי על אנשים שנשארו בבית היום, זה טוב לקורונה, זה לא קשור למזג אוויר, אבל או שלא שלחו את הילדים לבית ספר. אני חושב שהמילה הזאת, זה שקראו לסערה או למערכת גשם בשם, הכניס המון אנשים ללחץ, yeah. בכותרות הגדולות, ישראל yeah. מחכה לסערה וכל מיני כאלה. אז אתה יודעת, זה ככה בשנים האחרונות, התקשורת רוצה סיפורים גדולים מכל דבר. אבל עדיף להיזהר מאשר, באמת, אני לא הייתי נוסע על אופנוע, למרות שאנשים ראו שזה איכשהו בסדר ויצאו. יש הפוגות בגשמים האלה, והרוח תלך ותתחזק במהלך היום. הנה, אני עומד כאן היום עדיין כאן במקום הזה, ואני חושב שבעוד כמה שעות אני כבר לא אוכל לעמוד פה בגלל הרוח החזקה. אבל כמו שאת רואה מאחורי, אלכס, יש ענני גשם כל הזמן בסביבה. אני תכף אולי עשית מצלמה צפונה. בצפון, רואים אפילו מכאן בצפון את ענני הגשם שיורדים. מצד שני, באזור הרצליה, באזור תל אביב, כרגע יש איזושהי הפוגה. אז אפשר לראות לעקוב במקם כל הזמן ובתמונת הלוויין מתי העננים באים, אבל בסך הכל זה הולך ומתפתח לפנינו, והשיא עוד לפנינו, בפירוש, גם מבחינת רוחות, גם מבחינת גלים, גם מבחינת גשמים. אז בוא נדבר באמת על השיא קצת, דני. השיא שיגיע אחר הצהריים, ככל הנראה, שיא הרוחות, אולי גם שיא המשקעים, מומלץ אולי בשלב הזה לא לצאת מהבית, צפויה לנו צפויות הצפות בערי מישור החוף. א', מי שהיה צריך להיערך, היה צריך להיערך כבר עד עכשיו, אם זה גזימת עצים, אם זה ניקוי פתחי ניקוז, תמיד טוב להיערך, גם אם הכותרות הן מפוצצות מדי, זה טוב, כי אנשים נערכים יותר ואנחנו מונעים אסונות או מקרי נזק. אז קודם כל להיערך זה תמיד טוב, אפילו אם זה בהגזמה. דבר שני, מה זה שיא? השיא זה אומר שירדו פשוט יותר גשמים, הגשמים יהיו יותר חזקים, אנחנו נשמע יותר רעמים ונראה יותר ברקים וכנראה גם ברד, והרוח תתחזק. וזה לא רק היום, אלף, היום זה יום אחד, מחר זה עוד יום מאוד גשום, בבוקר יותר בחוף ובצפון, אחר הצהריים זה ייכנס שוב לאזור המרכז היותר מזרחי ודרומי, יום רביעי עדיין יום גשום מאוד, ואפילו יום חמישי שעדיין שריות גשם, אולי אפילו בשישי. זאת אומרת שאנחנו מסתכלים לא רק על היום כן. שזה השיא, ויש עוד איזשהו שיא ברביעי בבוקר, אנחנו מסתכלים על כל הימים האלה, ומתי קוראים למערכת גשם בשם, מתי הוחלט לקרוא לה בשם, שזו מערכת חזקה יותר, מערכת רגילה, ומערכת ארוכה יותר מבחינת הזמנים שלה. וזה מה שקורה עכשיו. זה לא משהו חריג. זאת אומרת, אנשים יכנסו ללחץ, כאילו מעולם לא הייתה פה שערה, או מעולם לא היה פה גשם חזק. זה הכל התקשורת, דני, זה הכל התקשורת. דני, טוב, בוא נדבר על משהו... אנחנו חלק מזה. אנחנו, ברור. בוא נדבר על משהו חיובי, המשקע הלבן, מה צפוי להיות בחרמון, ואולי לא רק בחרמון? בחרמון אמור לרדת שלג, אולי כבר התחיל, עוד לא קיבלתי דיווחים בשעה הזאת, אבל אמור לרדת, היא הטמפרטורה מספיק נמוכה כדי לקבל שלג בחרמון, לא רק בפסגה, אלא גם בחלק התחתון שלו, ששם עוד לא ירד שלג, שנה שעברה השלג הראשון בחלק התחתון של האתר היה באמצע פברואר, ככה שהם די אופטימיים. הבעיה שבשלישי ורביעי, למרות שיהיו משקעים, הטמפרטורה קצת עולה ורוב השלג יהיה גשם, לכן אני לא מאמין שהחרמון ייפתח לסקי, אלא אם כן תהיה איזושהי הפתעה מאוד גדולה, אנחנו צריכים לפחות 40 סנטימטר של שלג בחלק התחתון של האתר, ולפתוח את ההר הזה מאוד מאוד מוקדם בשנה לסקי, קשה לי מאוד להאמין שזה יקרה, אבל מזג אוויר לפעמים מפתיע, גם בפסגות הגבוהות מאוד של רמת הגולן, לא הרי הגליל, של רמת הגולן, מעל 1,000 מטר, יכול להיות שנראה קצת פתיתי שלג, או שלג מעורב בגשם, אני לא חושב שזה יערב, ואם כן לממש סנטימטרים בודדים, אנחנו לא נראה את השלג הזה לא במרכז, לא בירושלים, לא בצפת, לא במקומות כאלה. אז זאת לא מערכת שלג, זו מערכת גשם חזקה עם הרבה מאוד רוח, שנימשך פה כמה ימים, אבל זה לא מערכת קרה, אל תשכחי שאנחנו רק מחר, זה 21 בדצמבר, היום הראשון של החורף, היום הקצר בשנה, קורה מחר, אז העיתוי פה יפה מאוד, שאנחנו עושים מערכת יפה כזאת, כבר ביום הראשון של החורף. לגמרי, אחרי נובמבר הזה מגיע לנו משהו, דני רופ, תודה רבה. מגיע בפ... תמשיך לעדכן כאן גומיינת כל הזמן.